cherry blossom. And you are? במקום שנמצאת בו היום, ככל שהיא יוצאת. איפה את נמצאת? המחשבה יוצאת יותר החוצה, אז יש שכחה. ברגע שיש זכרות סביב עבודה, סביב הנושא או ישיבה, אז יש זכרות ואז יש התכנסות. ועולה מרצון כמה שיותר לחתוך את ה... להיות בהיזכרות כמה שיותר. וכשאני רואה שגם הרעיון הזה מסב לי סבל, זה לא פוגש את המציאות. כי את מתעסקת, את יוצרת בורת זמן. במקום היזכרות היא באותו רגע. אז איך זה יכול לגרום לך סבל? אפילו אם זה חקירה באותו רגע. רק את אומרת, אני רוצה את מה שקורה עכשיו, כל הזמן, כשאת יושבת. רק הסברת זמן. נכון? מבינה? מצד אחד אני מבינה, מצד שני מערכת לזיכרון, אז יש את ההסחות, המבעות. מתי? באותו רגע. והחיים מתי קורה? באותו הרגע, רק שיש הסחה באותו הרגע. ואת רואה את זה? רק אחרי. אוקיי. אז עצם זה, בהתחלה זה אחרי, אחרי זה במהלך, ואחרי זה כשזה מופיע אולי הטבעי. יש איזשהו רעיון שאם אני אתרגל מספיק ואני אהיה מספיק בזה, אז אני גם אוכל לצאת החוצה. מתי? יש לכם לבדוק. ותמיד השאלה תחזור תמיד לזה. תבדקו רק מתי החיים. מתי את חי. מאוד פשוט גם. זה תכלס קונקרטי. מתי החיים קורים. רק זה מבלבל. מה מבלבל? כי יש איזשהו רעיון שיש החלטות שצריכות לעשות. וברגע שאין בהירות, אז אני לא עושה שום דבר. תקחי אותה. ואז... רק זה שאת לא עושה שום דבר. את מתבוננת מימה וחוקרת? באותו הרגע, כשזה קורה. כן? וזה זה לא נחשב? אני חושב ימים, חודשים, אולי שנים, לא עשיתי כלום בחיי. בחוץ. העבודה הייתה אינטנסיבית פנים, בפנים, בחוץ מרע. גם לא הייתי, גם מאוד לא פרודקטיבי. אני לא אדם פרודקטיבי בדרך כלל. זה, אתם אולי טועים, אני בכלל לא produce anything. אנשים מדמיינים ש... וואו, produce. אתה גם לי הרבה פה. אפילו לא, תראי איך התייבשה הגינה. אתה קונה. גם את זה אני לא עושה. אוקיי, זה אולי עונה לך. הוא אומר, השואל אומר, המחשבות לא יניחו לי. אל תשים לב, אל תילחם בהן. אל תעשה לגביהן דבר. הניח להן להיות, יהיו אשר יהיו. עצם המלחמה במחשבות מפיחה בהן רוח חיים. פשוט תתעלם. הבט מבעד להן. אל תשכח לזכור, כל מה שקורה, קורה כיוון שאני עובד. או תחקור, כן? זה הכל תלוי בשקיפות, בנוכחות, נכון? ואז הוא ממשיך. הכל מזכיר לך שאתה עובד. הפק את מרב התועלת מהעובדה שכדי לחוות עליך להיות. אינך צריך להפסיק לחשוב. רק חדל לגלות עניין.
חוסר העניין הוא זה שמשחרר אותך. אל תאחז, זה הכל. העולם עשוי טבעות ולך יש קרסים. ישר את הקרסים ודבר לא יתפוס אותך. מה? זה הריח. זה הריח של הריח. ותר על התמכרויותיך, אין אף דבר מלבדך שצריך לוותר עליו. עצור את השגרה הרכושנית שלך, את הרגל לחפש תוצאות, וחירותו של היקום תהיה שלך, תהיה ללא מאמץ. החיים, אז הוא שואל, לא מוותר, החיים הם מאמץ, יש כל כך הרבה דברים לעשות. שזה לא מדויק בכלל. רחוק מהאמת. רק מה, אתם יודעים למה לא מגלים את זה? כי אנשים לא עוצרים. רק בגלל שהם לא עוצרים, הם רודפים אחרי הזמן. כשאתה עוצר, אתה קולט כמה זמן יש. וואו, מלא. מלא, הייתי באוסטרליה ימים, הייתי בשתיקה, לא ראיתי אף בן אדם. מלא זמן. לא עשיתי כלום. שכבתי, ישבתי, עמדתי, טיפה הלכתי, מינימום. זה עבר בטיל, לא? היו מלא תנודות בתוך התודעה. מלא תנודות. זה כמו סטימנס יכול לעבור בטיל. יכול לעבור להיראות נצח נצחים. ב-60 דקות. אז זה עוד רעיון, כן? עבר בטיל. ואז, אז כי הציפייה הזאת זה חופש מוחלט, איך בבשיסטה אמר? חופש מוחלט מציפייה, תקווה ותשוקה. ככה תוכל בעצם בקלות למוסס את התודעה. כן? אז הוא אומר, מה שחייב לעשות, עשה. אל תתנגד. האיזון חייב להיות דינמי, מבוסס על עשיית הדבר הנכון רגע ברגע. אל תהיה ילד שאינו רוצה לגדול. מחוות ועמדות סטריאוטיפיות, מחוות ועמדות סטריאוטיפיות לא יעזרו לך. הסתמך רק על בהירות המחשבה, על טוהר המניעים ועל יושר המעשה. לא תוכל לטעות. עבור אל מעבר ואשאר הכל מאחוריך. מעבר זה עתיד. לא, מעבר זה עצמך. מה? מה זה המעשה? הוא מסביר שזה בהירות המחשבה, כוונות תיאורות. אז הוא אומר, הסתמך רק על בהירות המחשבה, על תואר המניעים ועל יושר המעשה. אני רואה את זה רק פנימה. אנשים מתעסקים יותר מדי בגשמי, תעזבו את זה, את הגשמי. זה יקרה מאליו. אי אפשר לעצור את התנועה. אני, בגלל שגם עברתי דרך בכל מיני נואנסים, אז אני ראיתי שהופיע לי איזה רעיון, ואז הצמדתי לה והתחלתי לקחת פעולות, והרגשתי שאני נוסע בפרייר, אף לא מתקדם כלום. כי מה שקורה פשוט קורה, ומה שלא קורה פשוט לא קורה. ואז אתה מבין שחבה בכלל להשקיע בזה אנרגיה. תשקיע אנרגיה פנימה. ואז באופן טבעי, מה שחייב לעשות, תעשה. אל תתנגד. הרי מה, אז בואו נסתכל קצת יותר פנימה לראות מה הסיבה הפחד, לא? נחל לעשות. זה בטוחך, יראה לך. זה את מחליטה את זה. רק מה שקורה, לרוב זה פחד. אני ראיתי בטוחי, הפחד. והוא הניע אותי לקחת פה. וכל פעם נתקעתי בקיר. ואז למדתי, אוקיי, בסדר. הפחד, אוהב, נסתכל עליו. לי לקחת פה.
אז אני לא ממליץ לאף אחד שום צורה מסוימת, כן? כי זה יהיה לא אותנטי בשבילך. אני משתף איזה עיקרון, תסתכלו עליו ביניכם לבין עצמכם. אני לא אומר לא לעבוד, לא לעשות, לא... אני לא אומר כן. נהפוך הוא לרוב האנשים, שאנשים באים ואומרים, אני לא רוצה יותר לעבוד, בשביל מה לעבוד? אני שואל אתם שאלה מאוד פשוטה. יש לכם אורך רוח? כי מה הם אומרים לי? כשאני לא עושה כלום, הכל קורה לבד. הכל בא לבד. ואני שואל, ומה אם לא יבוא מה שאתה חושב שיבוא? כמה אורך רוח יש לך? אל תצפה ל-happy endings, להוליווד, איך happy endings? סוף טוב. אז זה עניין, כמה יש אורך רוח. ואני רואה הכי פחות קונפליקט. אז אני חושב בארץ חדשה הקרטון נוגע בזה ויותר עוטף את זה יפה. בארץ חדשה, הספר, הוא מדבר, הוא כותב יפה על inner purpose ו-outer purpose. שווה לקרוא את זה, כי אז הוא יכול לעשות סדר. נגעתי על זה ביום שבת, inner purpose זה awakening. Outer purpose is מה שאתה חושב שאתה צריך לעשות. רק יש לנו להכיר שאני זה שחושב שצריך לעשות את זה, אף אחד אחר. נכון, החברה אומרת לי את זה, בסדר. רק אני מאמין לזה, וזה עדיין חוזר עליי. חוץ מזה, אם אני לא עובד מספיק אינטנסיבי בפנים, אז לפחות תעשו משהו בחוץ. כי אם אתה לא עובד באינטנסיבי בפנים, אז אתה מרגיש שאתה מזוהה עדיין עם הסיפור, ואז אתה גם לא פרודקטיבי, לא בפנים ולא בחוץ. אז תיקח שאני אקסטרן. כי מה שקורה, אם אנשים עוצרים, כי הם חושבים שהם רוצים לעצור, הם נוצר להם קונפליקט. כי הם לא עושים עבודה. אם הם עובדים, אין בכלל, זה לא אישו. בתוכי זה לא היה אישו. פול אקטיבי. אקטיבי זה לא שינה... אז נחזור את זה, התודעה חייבת עבודה. חייבת עבודה. אז או תנו לו להתעסק במשהו חיצוני, או תמקדו את תשומת הלב פנימה. חקירה, הבדלה, להעמיק לתוך משהו, לכתבים, או לנוח, מנוחה. כי זה שמישהו לא עובד, הוא יכול להיות מאוד אקטיבי בכלום במשך היום. ואז בסוף היום הוא לא היה בכלל פרודקטיבי. מה זה אומר פרודקטיבי? הוא לא התבונן פנימה, הוא לא עצר, הוא לא חקר. זה מבחינתי כלום לא פרודקטיבי בכלל. זה בזבז את החיים. כי החיים הם ברגע, נכון? זה, אם תסתכלו על הנזיר גדאטה ב-20 דקות יש לו ביוטיוב, כן, חלקכם כבר ראו את זה, נכון? אז הוא אומר, it's the most urgent task is to realize yourself. אתם זוכרים? באיזה, אתה זוכר שהוא אומר את זה? It's the most urgent task. מה זה, איך אני אתרגם את זה? משימה. משימה הכי דחופה. הכי דחופה. It's to wake up to who you are. כי אנחנו פה בשביל להתעורר, לא שום דבר אחר.
אפילו לא לאכול אוכל, אנחנו לא פה בשביל לאכול אוכל, אנחנו פה בשביל להתעורר. גזה, הם מדברים על the two greatest helps, שתי צורות של עזרה הכי גדולה, שאפשר לעזור לאדם. בגשמי זה תן לו אוכל, במופשט תן לו ידע. As giving food is temporary help, sharing knowledge is permanent help. אז זה עושה סדר לכל אחד. הכי נעלה בגשמי, אוכל. למה? כי אוכל וגוף זה אותו דבר. ובמופשט הידע מחזיר אותך, מחזיר את התודעה לעצמך. זה לא שאתה חוזר לעצמך, אתה כבר עצמך. המחשבה פשוט והתודעה מתמזגת חזרה לתוך עצמך. זה, יש לה את הידיעה איך לחזור חזרה. דרך חקירה לתוך עצמך. גם דרך פרניאמה היא יכולה. זה לא שהיא לא יכולה דרך תרגולים אנשים. או תרגולים. זה לא שחקירה לתוך עצמך היא הדרך היחידה לא להתבלבל. זה לא. כן, היא הדרך הכי ישירה. רק זה לא אומר שהיא הכי מתאימה לכל אחד. ומישהי שהדרך הזאת היא ישירה והיא לא מתאימה, אז היא לא ישירה בכלל. היא לא מתאימה. נכון? ולמישהו אחר, הדרך שהיא עקיפה, היא מתאימה, אז היא הכי ישירה בשבילהם, כי היא הכי מתאימה בשבילהם. ואז יש בהירות, בלי יהירות, הדרך הזאת היא הדרך הכי טובה. עכשיו בהרבה רעיונות יש כאלה אשליות, נכון? אנחנו לא מדברים עליהם.